עמוס פרק א'. דברי עמוס אשר היה בן נוקדים מתקוע, אשר חזה על ישראל בימי עוזיה מלך יהודה ובימי ירבעם בן יואש מלך ישראל, שנתיים לפני הרעש. ויאמר, אדוני מציון ישאג ומירושלים ייתן קולו, ואבלו נאות הרועים ויבש ראש הכרמל. כה אמר אדוני, על 3 פשעי דמשק ועל 4 לא אשיבנו, על דושם בחרוצות הברזל את הגלעד. ושילחתי אש בבית חזאל, ואכלה ארמנות בן הדד. ושברתי בריח דמשק, והכרתתי יושב מבקעת אבן, ותומך שבט מבית עדן. וגלו עם ארם קירה, אמר אדוני. כה אמר אדוני, על 3 פשעי עזה ועל 4 לא אשיבנו, על הגלותם גלות שלמה להסגיר לאדום. ושילחתי אש בחומת עזה, ואכלה ארמנותיה. והכרתתי יושב מאשדוד, ותומך שבט מאשקלון. והשיבותי ידי על עקרון, ואבדו שארית פלישתים, אמר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני, על 3 פשעי צור ועל 4 לא אשיבנו, על הסגירם גלות שלמה לאדום, ולא זכרו ברית אחים. ושילחתי אש בחומת צור, ואכלה ארמנותיה. כה אמר אדוני, על 3 פשעי אדום ועל 4 לא אשיבנו, על רודפו בחרב אחיו, ושיחת רחמיו, ויטרוף לעד אפו, ועברתו שמרה נצח. ושילחתי אש בתימן, ואכלה ארמנות בוצרה. כה אמר אדוני, על 3 פשעי בני עמון, ועל 4 לא אשיבנו, על בקעם הרות הגלעד, למען הרחיב את גבולם. והצתתי אש בחומת רבה, ואכלה ארמנותיה. בתרועה ביום מלחמה, בסער ביום סופה. והלך מלכם בגולה, הוא ושריו יחדיו, אמר אדוני.